אלוני, בלי לגעת, רק תני לה להתרכז בקקי. כן לגעת. בוטיק, בוטיק, בוטיק. בוטיק, בוטיק. רוצה בטוב להחזיק את זה? אז תביא לי את זה. רק שבי לידה, בסדר? בלי לגעת, בלי לגעת, אני רוצה שהיא תישאר מרוכזת בקקי. בלי לגעת. אני רוצה שהיא תישאר מרוכזת בקקי. בוטיק, בוטיק. רוצה בוסה? לא, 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 היא עכשיו צריכה לעשות מה שהיא צריכה לעשות. הנה, אני אגיד לך